היום נתחיל סוגיה חדשה בעזרת השם. קידושין דף ח, נתחיל היום למטה, בעמוד א' למטה. אמר רב נחמן, אמר לה, התקדשי לי במנה. אני מקדש אותך במנה. אני אתן לך מנה. והניח לה משכון עליה, אינה מקודשת. למה? לכאורה יש כאן התחייבות, לא. מנה אין כאן, אין עוד התחייבות. ההתחייבות היה רק בדיבור, אין לך כאן חיוב. עוד לא התחייב בשום דבר. מה ההבדל שהוא נתן דינר במקום 100 דינרים? יעקוד, הוא נתן מטבע אחד במקום 100... כן, נתן לה משהו, פה לא נתן לה כלום, הוא נתן לה רק משכון. משכון? נו, משכון... משכון זה לא שלה. בלי כסף. לא, זה לא שלה. משכון זה לא שלה. משכון זה ערבות. זה רק היא צריכה להחזיר את המשכון. המשכון זה רק ערבות. אדם לא מכון, הוא משלם מה שצריך. משכון עובר לאותו בן אדם, לא? לא, לא, לא. משכון זה... אם נגמר הזמן, הוא לא פרה. אבל עכשיו זה עוד לא. צריך קודם שיהיה חוב. פוטנציאל שזה... קודם שיהיה חוב. והחוב מקנה לה את הזכות לקחת עוד. אין עוד חוב. המשכון לבד לא יוצר חוב. משכון נקנה למלווה כשיש חוב, אז החוב מקנה את הזכות במשכון. אבל פה המשכון עוד לא היה חוב. המשכון לא יכול ליצור חוב. זה הכוונה פשוט. שכאן הכוונה, משכון לא יוצר חוב. החוב צריך להיות קודם. ואחר כך אתה נותן את המשכון, אז יש קניינים במשכון. בעל חוב קונה משכון, תלוי מתי משכון, בשעת הלוואה משכון, שבא אחר כך שהוא לא שלם, אז מכירים את המשכון, ואז יש קניין יותר חזק. כי הרבה קניינים שיש לו בעלות מסוימת במשכון. אבל שזה ייצור חוב, זה מה שהוא בא להגיד. קודם כל צריך שיהיה חוב קודם. אם יש חוב קודם, אז המשכון נתפס. חוב שלו לשלם. כן, הוא חייב, אבל פה הוא עוד לא חייב לאישה. הוא רוצה להתחייב על ידי המשכון לאישה, זה לא עושה. זה מה שאנחנו אומרים. מה שנותן משכון זה לא עושה עליי חיוב. להפך, אם יש עליי חיוב ונותן משכון, זה נקרא קניינים, המשכון בקניין. אבל פה הרי מה אומר לה, אני מתחייב לך במלא, עוד לא התחייב במה, אין שום קניין כאן, הוא רק נותן לה משכון, המשכון לא יכול להפוך את זה לחוב. אז מילא לא נתן לה כלום, הוא לא התחייב לה כלום. זה מה שאומר, משכון אין כאן. בן אדם, בחנות, הוא אומר, תן לי משכון משהו, שעון שלך. אם אדם משלם, שעון עובר לבעל החנות. שם הוא קיבל את החפץ. הוא לא קיבל כלום. נו מה זה, אמר אותה, מה זה משכון? משהו? לא, פה הוא נותן לה משכון על מה שייתן לה. על מה שייתן לה. נתן משהו איזה חקר, נתן לה. פה היא לא... משכון שאני נותן, קיבלתי מה... קניתי במכולת סוודר, ואין לי כסף, אני משאיר את השעון שלי. קיבלתי סוודר, הסוודר עשה עליי חוב. הוא קיבל פה הסכמה שלה. ההסכמה שלה זה לא מספיק, היא צריכה לקבל בפועל משהו. עדיין לא התקבלה כלום, וזה לא יצר חוב. היא קיבלה איזה השעון שלו. השעון שלו היא קיבלה בתור משכון, אבל אין לה קניינים בזה. כיוון שאין עוד חוב, אין לה קניינים בזה. אז זה לא נקרא משכון. משכון אפשר רק... כשיש התחייבות קודמת. יהודה נתן לתמר משכון, היה התחייבות, הוא התחייב לה קודם. המשכון היה על החוב שהוא כבר חייב לה, בגלל סיבה אחרת. כן, יהודה, מה לגלל? שם היה כבר, הוא קיבל ממנה הנאה שהיא הסכימה להיות איתו. אז זה חייב אותו כסף. אז זה הוא נתן למשכון. הוא משכון נתן קודם, לא, זה לא משנה מתי. לא משנה. אבל היה חוב, הוא חייב. הוא קיבל משהו קודם, או לא משנה לי מתי קיבל את זה, אם מסר את המשכון לפני שקיבל את הכסף, או את המשכון אחרי שקיבל את הכסף. זה לא מעניין אותי. אבל המשכון חייב להיות עם חוב. כשיש חוב, אז המשכון נהיה משכון. אם אין חוב, אז המשכון נהיה מחוב. אדם חייב לקבל איזה פיזי משהו. הוא קיבל הסכמה שלו, תקדם אתו. לא, זה כלום. זה מה שהגמרא אומרת, הסכמה היא לא שווה כלום. צריך להיות חוב כספי, אין כאן חוב כספי.
הסכמה לבד איננה חוב כספי שיכולה לעשות משמעות. אני מנה אין כאן, אם כך המשכון אינו שווה. רש"י אומר, אני קצת אינו שווה כלום, כי כשאין המשכון שלה, הוא לא נתן את המשכון בתור מתנה. אז הוא לא נתן לה כלום. אני אקריא את התוספות קצת כדי... אולי התוספות יחזיר, הפשט הפשוט כשאני למדתי את הגמרא, אני למדתי את הגמרא כך. משכון שיש קניינים בחפץ, אומר רש"י משמע שאפילו אם היה חוב קודם ונותן לה את המשכון עכשיו, הוא חייב לה כסף קודם, נותן לה עכשיו משכון, הוא חייב לה כסף. נותן את המשכון שלו עליו, זה לא כלום. כי הוא לא נותן לה שום דבר ממשי. זה מה שרש"י כאן מדגיש, אם כך משכון אינו שווה כלום, שאין המשכון מתנה. אבל פה יש לי קצת בעיה. כן, רש"י אומר, מנה אין כאן, כי בפועל הוא לא נתן לה כסף ממשי, רק משכון. רש"י לומד ככה. ממילא, גם אין התחייבות, זה לא כלום. המשכון גם לא תופס. לכאורה, אני למדתי שהמשכון אין כאן יותר מרש"י. רש"י אומר, הוא לא נתן לה כלום. נתן לה רק משכון. משכון זה לא נקרא שנתן לה משהו. רש"י כך לומד, שמשכון אין כאן הכוונה, אבל הלשון של הגמרא, לא ככה אני הבנתי את הגמרא. אני יודע שרש"י לא אומר כמוני בדיוק, לכאורה רש"י לא אומר מה שאני אמרתי לכם. אני למדתי ככה, מנה אין כאן, משכון אין כאן, כי צריך קודם שיהיה חוב, אחר כך יש כאן משכון. נראה שמשמע שאפילו אם היה חוב, רק הוא נותן לה משכון, זה לא כלום. כי הוא אומר כך, באותה הנאה שאני נותן לך משכון על החוב, תתקדשי לי. נראה שמשמע שזה לא עזר, אני למדתי אחרת. באותה הנאה, כי אם אדם מוכן לשלם שיהיה לי משכון, כי אנחנו משלמים בבנק הרי על הערבות, אז כן, זה כן מקודשת. אומר רש"י משמע לי שלא. וזו הבעיה שלי כאן. אם אני צודק או שאני למדתי נכון, ורש"י לא מתכוון גם למה שאני אמרתי. אני אבדוק את זה לשנייה. אבל רציתי לכם לקרוא את התוספות, כי כאן התוספות חשוב לי מאוד. התוספות הזה יעזור לנו להבין את העניין. אנחנו יכולים ללמוד את התוספות כדי להבין את השאלה. השאלה... איך צריך ללמוד, אם כמו שאני למדתי או כמו שאני חושב שרש"י למד? לכאורה, רש"י לכאורה לא למד כמוני, כי מרש"י אני מדייק את הלשון של רש"י. תראה, אל כך משכון אינו שווה כלום, אני לא יודע מה זה אל כך, זאת אומרת, מנה אין כך, אל כך משכון, אין כאן, אינו שווה כלום. הוא אומר, מה זה אין כאן? לא שאין משכון, אינו שווה כלום. רש"י מאלץ את המילים קצת, לכן אני לא למדתי כמו רש"י. אני למדתי שמשכון יכול להיות... שווה משהו, זה רק לא ניתן לברוטה. לא, משהו, משכון לא שווה כלום, כי הוא חוזר. רש"י אומר בגלל שהוא צריך להחזיר אותו. אם הכל בסדר. לא משנה, אבל... אם לא, אז... אז מרש"י ממש שכרגע היא לא קיבלה כלום. כי רק אם הוא לא ישלם אחר כך, אז יתחדש. אז יתחדש. אני לא ככה הבנתי. אני הבנתי שאם היה משכון, זה שווה כסף, אז אפשר לקדש בהנאה שנתתי לך משכון. הקיות ואין כאן עוד התחייבות, אז לא נהיה משכון, ככה אני למדתי. רש"י משמע אולי כמו שאתה רצית להגיד, שאני יכול לעשות התחייבות של משכון שאני אשלם לך. זה הנושא כאן שאנחנו צריכים ללמוד את הגמרא, איך ללמוד את הגמרא. בוא נראה, לכן רציתי קודם את התוספות ללמוד, אבל אם אתה רוצה אני אעיין כאן מה שהם אמרו, מה הראשונים האחרים אמרו, אני כך למדתי את הגמרא. אבל לא, אני לא אומר שכולם לומדים ככה. הנה, כאן, זה מוכרח ללמוד את התוספות קודם. אבל אם אתה רוצה, אני אראה לך איך אחרים לומדים. אולי נתחיל כאן. את המחלוקות.
משיכת המשכון מעילה לעניין מתנה, אינה מועילה למשיכה לכדי כסף. נתן, כתוב ככה, הרמב"ם סובר שבנתן את המשכון בהבטחת מנה, גם במתנה לא קורה כלום. אבל הוא אומר, אם תקני את המשכון לשיבוד המנה, יועיל. זה מה שכאן, השאלה הגדולה היא באמת, יש כאן חסרון, יש כאן משכון, אבל כיוון שהוא לא נותן לכסף, אז זה לא תופס, זה חסרון בקידושין, או חסרון במשכון. אני למדתי שזה חסרון במשכון, מצד השון של הגמרא, כי הגמרא אומרת, מנה כאן משכון, אני כאן. אני למדתי שזה חסרון במשכון, וממילא אין קידושין. רש"י לומד שיכול להיות שאין חסרון במשכון, אבל יש חסרון בקידושין. וזה יהיה לי קצת קשה. אם הוא נותן מטבע שווה פרוטה פלוס משכון, לא נותן, לא, זה ודאי שמעיל. על זה לא מדברים, אנחנו מדברים פה שכאן הוא לא נתן לה כלום. לא נתן לה כלום. הרבה פירושים ושיטות נאמרו בסוגיה הזאת. זה מה שהוא אומר, יש מפורשים, זה כמו, ככה אני הבנתי את רש"י, שרש"י אומר. דווקא בקניין אישה ועבדים, לפי שקניין כסף, אין כאן כסף שיוכל לקנות, אין לו משכון קנוי שלא נותן לזכות בגופו, אבל אם אדם נותן מתנה לחברו ונתן לו משכון בשביל המתנה, משיכת המשכון כאילו זכה במתנה, זה כן יכול להיות, שמשכון מחייב אותו. זה מה שאתה רצית לומר, הוא למרות, זאת אומרת, הם לומדים כמוך. זאת אומרת, ככה הבנתי שזה רש"י מתכוון לומר. רש"י לא אומר מה יקרה במתנה, רק רש"י לא אומר שקידושין כאן לא תפס בגלל שכאן לא נתן לה כסף בפועל, זה לא נקרא כסף שנתן לה. התחייבות של משכון, אבל שזה יחייב אותו במנה, אני לא יודע, יכול להיות רש"י שהבין שכן, אבל הלשון של הגמרא לא הסתדר לי. תקרא עוד פעם את הלשון של הגמרא. מה כתוב פה? קדשי לי במענה. כן, לא, המשך. מענה אין כאן, משכון אין כאן. כתוב שאין כאן משכון, לא כתוב שזה לא קונה. כן, כתוב רק שאפילו משכון לא תופס, זה מה שהפריע לי. אני לא למדתי כמו רש"י, אני רציתי ללמוד את הגמרא אחרת, אבל כנראה אני רוצה לבדוק, אני בטוח שיש ראשונים שלא עומדים כמוני, כי לשון של הגמרא לא מתאים עם רש"י. רש"י משמע שיכול להיות שמשכון כן תופס, כי רש"י אומר שרק היא צריכה להחזיר אותו. אז הוא לא נתן לה כלום, חסר, כאן זה לא נקרא שהוא נתן לה כסף. אני התקשיתי, כי חסר לי, יש כאן הנאה שיש לה משכון הזה. אולי בגלל שהוא לא אמר שהוא מקדש אותה בהנאת המשכון. אז לכן רש"י למד שזה לא נתן לה כסף. המילה מענה אין כאן הפריע לי. זאת אומרת שזה לא תפס, ככה אני הבנתי. אין כאן מענה. לא, רש"י לומד אחרת, מנה כאן הוא לא נתן לה בפועל מנה, הוא לא נתן את המנה בידיים. אני למדתי מנה כאן אין התחייבות של מנה. רש"י לומד אין כאן לא נתן לה מנה, ככה רש"י לומד. במילים של הגמרא, רש"י יפרש כך, מנה כאן לא נתן לה את המנה, רק משכון זה לא מספיק. אף על פי שהיא התחייבות זה לא מספיק. כי הוא לא קידש אותה בכסף, זה כנראה כך למד רש"י את הגמרא. אם אדם רוצה להתחייב לחברו לתת לו מתנה והבטחה בעלמא, ודאי שאינו מחייב אותו כלום. באופן שיחול הבטחתו, אחד מדרכי הקיימים, או קניין מסודר, או התחייבות משטר, ואם מתחייב רק בדיבור. אלא שהוסיף לדיבורו, לתת משכון לחברו עד שיקיים דיבורו, כלומר שתרחב את עצמו, לא רוצה לקנות לו רק באותו משכון, שיהיה בטוח שיקיים הבטחתו. בזה סביר אלא יש מפורשים. ואם המקבל עשה משיכה במשכון, נקרא קניין על הבטחה ואין כאן רק מילה בעלמא, זה כמו רש"י אני חושב. אלא חייב לקיים דיבורו. אם אינו רוצה לתת לו אחר כך מה שהבטיח, רשאי מה שאתה רצית להגיד. אז זה מה ש... הנה הוא מסביר מה שאני אמרתי לך, איך רש"י יפרש את הגמרא. מענה אין כאן, שאין כאן כסף ואין. מענה אין כאן כסף ואין. אני למדתי אין כאן, אז אין כאן בכלל קניין.
אני רואה שכמעט כולם סוברים שיש כאן התחייבות לגבי, רק הם אומרים שזה לא מספיק. אבל אני לא רציתי להגיד שזה לא תופס מצד הלשון. זה חשוב, הוא אמר, הוא כתב... פירוש של הגמרא, מענה אין כאן שאין עליו שום חיוב לתת את המענה, ממילא משכון אין כאן. כשהמשכון לא נכנס, זה יש פירוש אחד אחר. למה אין סקי? זה הראש, הראש לומד כמוני. אבל לא היה... משכון צריך להיות על חוב שקיים, אבל משכון לא יכול לעשות חוב. זה מה שלומד הראש, כמוני, כמו שאני הבנתי. מענה אין כאן, אז גם משכון אין כאן. אין כאן משכון. לא בגלל שאין כאן כסף קידושי. כי הלשון יותר מסתדר לי כמו הראש. אני רואה שאני אני למדתי כמו הראש, ורש"י למד כמוך. רש"י למד כמוך שמשכון הזה כן מחייב. רק אז זה מסביר, אז למה אין כדי דבר? אתה אז רש"י מסביר, למה כאילו שלא תופסים? כי הוא לא נתן לה, זה לא כסף, הוא לא נתן לה כסף בפועל. אז רש"י למד כמוך ורש"י למד כמוני. אני באתי מצד הלשון, אני באתי למסקנה הזאת רק בגלל הלשון. מענה אין כאן, משכון אין כאן, וחסר פה מילים שאין כאן קידושים, לא נותן לכלום. משהו שעל עצם המשכון הם אומרים, זה לא תופס. ככה אני למדתי, כמו הראש. כי היה נראה לי שהלשון הזאת, היה, היא נראית הרבה יותר מדויקת, מצד הבנת הלשון. כי ראה שזה קצת דוחק הלשון. כי לא דיברנו כאן שהוא לא נתן לכסף קידושים, אז זה מופרש גם מענה, כי הוא לא נתן לו בפרט המענה. אז גם משכון, וגם המשכון אין כאן, כי זה לא מספיק. היה צריך קצת יותר לפרש את הגמרא, אבל לכן הבנתי כמו הראש. אני שמח שלפחות הראש לומד כמוני בגמרא. כי אני רואה שרוב הראשונים לא לומדו כמוני, הם אמרו שזה כן מחייב, כמוך. זאת אומרת, לפי רש"י הוא כן קיבל הנאה מהסכמה. לא, זה לא, הוא יכול, לא בגלל ההנאה של הסכמה. אלא אדם יכול, כיוון שהיה קניין משיכה, ברגע שהיא משכה את המשכון, היא קיבלה כאן התחייבות, היא עשתה קניין במשכון הזה. זאת אומרת, זה נקרא שכאילו, קניין במשכון הזה כן נהיה, אבל למעשה היא עוד לא קיבלה כסף. מה זה איזה קניין? זה בינתיים לא שלה בכלל. לא שלה, אבל יש לה כבר זכויות בזה. יש כאן הנאה. אחרי זה גם הפריע לי בצד הסברה. אם היא קיבלה הנאה, אז צריכים להגיד, בגלל שהוא לא קידש אותה בהנאה, אתה משכון אלא קידש אותה בהנאה, כסף, כסף אין כאן. אם היה אומר לה, אני מקדש אותה בהנאה, זה שנתתי לך משכון על המנה, אז כן הייתה מקודשת. כי הוא נתן לה כאן משהו, נתן לה הנאה, ששווה כסף. ברור לי שזה שווה כסף דבר כזה, אם אדם נותן לי. לא נתן לקבל משכון, בחכה שהוא יחתן לה, בחכה שהוא... יש לה כעת... הנאה שהוא חייב למאה שמנה. הוא עשה בזה התחייבות, כמו הנאה מרילת מלווה. אותו דבר פה, הנאה התחייבות מלווה. ומה היא מחכה? שהוא מתחתן? לא, זה לא מעניין. אני מדבר על איפה הנאה שהיא קיבלה. היא צריכה לקבל הנאה חוץ מהחתונה. היא צריכה לקבל הנאה שתסכים בשביל הנאה הזאת להתקדש. והנאה צריכה להיות שווה כסף. אם היה אומר לה, הרי אני מקדש אותה בנה הזאת שקיבלת משכון על ההתחייבות של המנה, באמת הייתה כן מקודשת, אבל הוא קידש אותה במנה שעוד לא נתן, אז הוא עוד לא נתן לה כלום. את ההנאה, הוא לא אמר, על אף משכון, הוא לא אמר על אף משכון, הוא רק נתן משכון על המנה. וזה כל הגמרא, לכאורה. אני חושב שאת לב הגמרא כבר סיימנו. להבין עכשיו. שתי גישות יש כאן. גישה של רש"י וגישה של הראש. אני למדתי כמו הראש, אתה למדת יותר כמו רש"י. אתה שאלת אותי, הרי זה מחייב אותו. אני למדתי שזה לא מחייב, כי לכן הקדמתי שקודם צריכה להיות הלוואה, אחר כך יש משכון. משכון לפני הלוואה לא, אין לו כלום. הם טוענים ועם ראיות שיש דבר כזה, שמשכון לבד יכול לעשות קניינים. אז למעשה, מצידי כבר אפשר להמשיך הלאה את הסוגיה. אני גמרתי את הסוגיה בזה. כמובן שיש פה הרבה הרחבה, אז אנחנו מחפשים תמיד ללמוד את הגמרא ולא את כל המפרשים.
ברגע שהבנו את הגמרא שיש כאן שני גישות איך לפרש את הגמרא, יצאנו ידי חובת לבד הגמרא, הייתי נכנס לשורה השנייה. יש משקול של אחרים. מה זה משקול של אחרים? הגמרא כאן מדברת, עכשיו על הדבר. איסי ורב אל הרב נחמן, קידשה במשקול מקודשת, אתה במשקול אחרים. כי פה יש דברים ברורים. ההנאה שיש למשקול, זה אם הוא קידש את הבנה הזאת. הוא כדי רבי יצחק, אמר רבי יצחק מנהי לבעל חוב שקונה משקול, שנאמר ולכתי הזקה. אם אינו קונה, זקה מנהי, מכאן לבעל חוב שקונה משקול. אז יש לו... זאת אומרת, יש לה כאן קניין בדבר, אז הוא נתן לו משהו, החוב שכאן יש בגלל המשקול, אז היא קיבלה כאן, היא קיבלה חוב ממשית. והוא מקדש אותה בנה הזאת. פה הוא מקדש אותה במנה שהוא לא נתן. לכן לא תופס, אבל פה הוא נתן לה מנה בתוך המשקול, שהיא יכולה בדרך המשקול הזה לגבות חוב. אז זה הוא נתן לה כאן את הטענה הזאת שיש לה משקול. זה הוגדר כאן, ובזה הוא כן יכול לקדש אותה, היא קידש אותה בהנאה שיש לה משקול. אם כי קצת צריך להבין מה, למה צריך להיות כאן קניין במשקול, זה לא כך הבנתי. הנאה הזאת שיכולה לגבות את החוב דרך המשקול, זה לכאורה היה מספיק. למה אתה צריך להגיד שיש כאן קניין של משקול? אז פה אני אני צריך לקרוא את התוספות בשביל זה. אין לי ברירה, כי יש לי קצת קושי. למה הגמרא צריכה להגיד שתביא את הפסוק של בעל חוב קונה משקול? מה זה קדשה? כלומר, הרי קודשת לי במשקול הזה? כן. וזה שנותן לך משקול על החוב, זאת אומרת, תוכלי לגבות את החוב. זה לא סתם נותן למשקול. הוא נותן למשקול לכאורה עם הזכות לגבות את החוב. מה זה נותן למשקול? קדשה בחוב, תסתכל את הרש"י. היה לו משקול וקדשה בחוב שיש לו עליו, אם כך מקודשת, שהמשקול עצמו קנוי לה. צריך להגיד שקנוי לה כדי ש... בחוב, לא במשקול, קדשה בחוב. מה שחייבים לו. משקול, אדם חייב לי 100 שקל, נתן לי משקול את השעון שלו. עכשיו אני נותן את השעון לאישה ואומר לה, הרי מקודשת בחוב שהוא חייב לי. פה זה נקרא שנתן לה משהו. זה הגמרא רוצה להגיד שקנוי, למה צריך להגיד קנוי שזה נקרא שנתתי לה משהו. לא, זה לא רק התחייבות של חוב, אלא נתתי לה. המשקול זה נקרא שזה שלי, במידת מה, ולכן זה נקרא שנתתי לה. וזה חידוש גדול להגיד שזה נקרא שנתתי לה, אז לכן צריך לראות את התוספות כאן. אני רוצה לראות את התוספות, אני מוכרח לגבות את התוספות. מה? מה זה קרקיה? מה התוספות כאן? התוספות פה שואל יותר מזה. התוספות, אמנם התוספות שואל איפה הקניין, אבל אנחנו... מתוך זה אני חושב שנוכל להבין את העניין הזה נכון. את המשקולות האחרים, אני רוצה לקרוא את המשקולות האחרים. אולי... טוב. יש הרגילים, אולי נדיר גם את התוספת הקודם קצת, את הסוף לפחות של התוספת הקודם, שזה קצת יעזור לנו להבין את הנושא שדיברנו עליו. כשהרגילים לעשות שידוכים, צריך להיזהר בדבר יפה, שיאמר, הרי אני מקנה לך כך וכך בגוף החפץ. אם אמר, אם אני אתחרט, אתן לך כך וכך, אין לך משקול מנה, כאן משקול אין כאן, כמו שהראש אומר. לא תופס. משקול כזה לא תופס, זה כמו הראש. אין משקול על התחייבות. משקול צריך להיות על חוב, לא על התחייבות. זה ראייה לראש. אתה רואה את הראש, את הסוף. להיזהר במה רגע? להיזהר ב... תוספות לומד כמו הראש. כמו שאני מפירשתי את הגמרא. משקול זה לא התחייבות בכלל, שזה... משקול לבד לא מחד לא עושה התחייבות. אם אני לא אומר לו, תקנה במשקול את ההתחייבות, אין כאן. נענה אין כאן משקול, אין כאן.
יחדש התוספות שבענייני שידוכים, כיוון שיש בושה, אז פה זה כן, כן תופס. אני לא, לא הבנתי מה זה הבושה עושה כעניינים. מה זה עוזר? ופה, זה אתה יכול לראות. תוספות למד, כמו שאני אמרתי, ולכן אני מסביר כל מיני מקומות. תוספות למד כמו הראש. הראש של דברים ברורים, פה גם בתוך המשמעות של תוספות כזה. תראה, עוד פעם. אם אדם, תראה, אם אדם אומר לחברו, תוספות למעלה, בשורה הצרה הראשונית, כמו כן, אם אדם אומר לחברו, אתן לך מענה במתנה והניח למשכון עליה, לא קנה מענה במשיכת המשכון. כי תוספות למד שאין כאן משכון, כמו שאני למדתי את לשון הגמרא, אין כאן משכון. אין חוב, אז אין משכון. זה כמו הראש. הוא אומר לחברו פעם, הוא אומר לחברו... אני אתן לך מנה, ונותן לו משכון שתן לו לחייב את עצמו. זה כלום, אם הוא לא אומר לו תקנה במשכון, זה לא תופס. אם לא היה חוב קודם, אז זה לא תופס. מה שאני, איך שהתחלנו את הגמרא, אני לא הספקתי לראות את התוספות, אני למדתי את הגמרא קודם לעצמי, והסתכלתי ברש"י, ורש"י ככה, הבנתי שרש"י לומד לא כמוני. אז דיברנו שני הצדדים, והנה זו מחלוקת גדולה בראשונים. איך הפשט בגמרא? אם זה חסרון בקידושין או חסרון במשכון? תוספות לומד חסרון במשכון, רש"י לומד חסרון בקידושין. עכשיו, כדאי לקרוא את התוספות במשכון האחרים, בדרך המשחק. אין לי ברירה, אני בדרך כלל רוצה רק לראות את הגמרא, אבל פה אני, כדי להבין את הגמרא, אני חייב לקרוא את התוספות גם כן. כי השאלה כאן, מה הוא נתן לה? הוא נתן לה חוב עם משכון. אז אנחנו אומרים ככה, כיוון שהוא נתן לה חוב עם משכון, אז זה לא סתם חוב, אלא נתן לה דבר ממשי בידיים. משכון זה דבר ממשי, שיש לו זכויות בזה. כיוון שיש לו זכויות בזה, זה נקרא שנתן לה דבר ממשי, כאילו נתן לה את החוב בידיים. זה נקרא שנתן לה כסף, זה נקרא דבר ממשי ולכן זה עושה קידושין. ולתוספות, זה לא דבר ממשי. אף על גב, רבי יצחק היה במשכון שלו בשעת הלוותו, שיש לו כבר קניין שם, ממש, כי זה כבר כאילו התחלת גבייה. הצל מימר, כיוון שבעל חוב קונה משכון שלו בשעת הלוואה, קניין גמור עד שיבדה בשעת הלוואה, בלי שיפדה. בשעת הלוואה נם נעלם שיבודה לך השם אמור לקדש בו אישה לקנות בעבדים וכבכל וכן צריך לפרש בשולח. עוד אמר המלווה על המשכון אינו משמט. למה זה לא משמט? זה כאילו יש לו את החוב. איפה יש לו את החוב? הוא אומר, בגלל שגמר רבי יצחק כתוב שאם אדם לקח את ה... יש... אם אדם הגיע הזמן ואין לו כסף, הוא לא משלם, אז מה הדין? בא שני עבדים וגובה משכון עד להכריח אותו לשלם. או לבטח אותו שהוא לא יפסיד, שלקח משכון, וזה נקרא משכון שלו בשעת הלוואה, שבדין באים יהודים לרכוש של הלווה ולוקחים משהו לשבת, ולכן יש מצווה להחזיר את זה אם בלילה, אם הוא רוצה, אם זה פיג'מה צריך לזה, או בלילה, אם זה בקנה עבודה צריך לזה, ביום. אז הוא אומר, סורה הוא... כיוון שבשעת, שלא בשעת הלוואה המשכון קונה לגמרי, אז שלא בשעת הלוואה, בשעת הלוואה גם כן נחשב כאילו יש לו כבר קניין מסוים. אומר כך, כשיש לו קניין. זאת אומרת, משם אנחנו רואים, אם התורה אמרה שאדם משכן את חברו שלו בשעת הלוואה כבר, זה נקרא כאילו גבה, זה התחלת הגבייה, וזה כבר יש לו קניין גמור. אז כל משכון, אנחנו עומדים, שאדם נתן מרצונו בשעת ההלוואה, זה גם כן נתן לו קניינים בזה. זה מה שתוספות לומד. רק אני לא יודע איזה מין קניין זה. מה זה הקניין הזה? יש כאן קניינים. תראה את הלשון של ה...
תסתכל את התוספות הרי הזקן, השורה הרחבה הראשונה. ואיקמן, יש לך את התוספות הזקן. איקמן, דפרד מקרד האחרים, אפילו משכנו בשעת הלוואתו. ואחי די, מירב יצחוק, זה כמו התוספות שלנו. ככה מדי גורית, אוי לא משכנו שורה בשעת הלוואתו. כאן אילי, עד אותו סך שם וכן, לא, משכנו בשעת הלוואתו, גם קצת שיבוד יש לו עליו. ואותו שיבוד נתן לה וזה הבל. והפריע לו מה שאני הפריע לי. מה זה? הוא צועק, וזה הבל. לכן הוא אומר, לו ככה, שכאן מדברים במשכון שלא משדלו אותו. זאת אומרת, פה מוכרחים להיות איזה כל גבייה. הוא חולק על תוספות. תוספות אומרת, במשכון האחרים שמסרו לו בדין על חוב שיש לו אצל אחרים, וקידשה באותו זכות שיש לו על המשכון. היא אמרה לה, תקדשי לי בזה, או אם האחרים עושים אותו המשכון מידה, אינה מקודשת, אלא ודאי אמר, תקדשי לי במשכון זה שיש לי פלוני, או תקדשי לי במי הזו שיש לי על משכון זה מקודשת. הכי טעים מהריקן לא הגיע כסף לידו, המשכון לא נתן לו להיות שלה, רק זה משכון. אז הוא אומר, לא, היא קנה את המשכון שיהיה כאילו עם הכסף. כי יש לה זכות פה, היא קיבלה זכות דרך המשכון, הוא כבר בכסף עצמו. ושומע כי כבר יש לה במשכנו שלו בשביל אותו. ועל התוספות הוא צועק שזה הבל, כיוון שזה היה לי מפריע, אני לא הבנתי את הסברה של התוספות. בגלל ששם הוא קונה, אז משם הוא למד, התוספות למד ככה, משם אנחנו רואים שלמשכון יש קניינים בגוף החפץ, זה כל מה שתוספות אומר. הוא אומר, מה זה נוגע שיש לו קניינים בגוף החפץ, אבל למעשה זה לא חפץ. איזה קניין יש לו משכון? מה? איזה קניין? לא יודע, זה מה שהוא אומר, הבל. זה מה שואל הרי, איך מקודשת? רש"י אומר מפורש, הוא מקדש אותה בחוב. המשכון רק מקנה לה את הכוח בחוב. כתב הרי הזקן, מה ששאלתי אתכם, הרי הזקן שואל את השאלה שלי, אז תראה מה שהוא אומר. אוי לך, שואל אלה ודאי דמר את עצי בזכות שיש לי בעל המשכון, או במאה זו שיש לי על המשכון זה. אשר המלך כותב לו, ממש משהו כדי שאתה במשכון זה לא בחוב. למה תראה שיש לי בחוב שיש לו עליו? מה שאלה מקדשה בגוף המשכון אין בחוב, כי זה מה שבאמת, כי הוא לא נותן לה כלום. והוא תימה, ובגמרא הרי נותן את המשום דקני למשכון דרב יצחק, שמה אין לה בגוף המשכון מקדשה. אבל אני מנסה להגיד, התורה שלו עומד פה, שהחוב נמסר על ידי המשכון, יש לה קניין בתוך המחוב. אם על ידי המשכון יש לה בחוב. קידשה בחוב ולא במשכון. פה השאלה, טוב, בוא ננסה לעשות סדר בעניין שלנו. קידשה במשכון, הלשון, בוא עוד פעם נקרא, תקרא את הידיעתי את הגמרא. קידשה במשכון מקודשת. מה זה קידשה במשכון מקודשת? מה שמע מהלשון שנתן לה את המשכון מקודשת? השאלה מה זה במשכון? מה שהמשכון מחייב, או המשכון עצמו, מה שזכה בזכות בתוך המשכון? אז מה את המשכון לאחרים, יש לה חלק במשכון עצמו ולא רק בחור. אבל רש"י לא כך אומר, תראה מה שרש"י אומר, במשכונות האחרים, פה יש כן חוב, כיוון שיש כאן חוב עוד מקודם, או... אז פה נתן לה, נקרא מקודשת שהמשכון עצמו קנוי לה. יש פה בעיה, הוא אומר, קידשה בחוב,
ומקודשת במשכון. זה, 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 לא בחפץ, אלא בחוב שהמשכון עושה. עוד פעם, תקרא את התוספות, אריה זקן כאן. שואל, הרי המשכון זה לא כלום. באותו, מה הוא קידש אותה? לא במשכון עצמו, אלא בזכות שיש לו במשכון. אם אמר לה, תקדשי לי בזה, במשכון עצמו, אומר, אוי, אם הוא ישלם בלווה, אז הוא חוזר אליו. אוי, ואחרים מוצאים אותו המשכון, מידה אינה מקודשת, אלא ודאי אמר לה, תקדשי לי במשכון זה, שיש לי בפלוני, או התקדשי לי במאה זו שיש לי על המשכון הזה, זה רש"י, התקדשי לי במאה זו שיש על המשכון, או שאמר לה, התקדשי ב... התקדשי במשכון, זה מובן. לא תעשו, לא... המשכון כאילו הסך של המאה שקל שהוא חייב, הלווה זה כאילו נמצא בתוך המשכון. לגוף המשכון השכן האוטומנס, כאילו זה שייך לה, את, הכוונה ככה, אם הוא משלם, אז כאילו קונה בחזרה את המשכון. הלווה, משכון שלקחו אותו לגבייה, זה כאילו גבו אותו, רק מה, יש לו זכות לקנות את זה בחזרה, או שיש לו זכות לבקש את זה בחזרה, הכוונה כאילו אני חייב למכור לזה בחזרה. אם אני לקחתי בבעל חוב משכון שלא בשעת הלוואה, המשכון כאילו כבר שלי הכסף, בסכום שההלוואה נמצאת, ואם הוא ישלם את הכסף אני חזר אליו להחזיר לו, כאילו אני מקנה לו בחזרה. ככה הוא לומד, ולכן פה כל הקניין היה ב... במשכון עצמו, כי יש כאן כבר במשכון עצמו החוב שלה. אבל פה... עכשיו, בעל חוב כאן אינה משכון, בחוב ולא במשכון, משום זה סתם דגיש של משכון של אחרים, משהו אפילו משכון שם, ולקח בשביל הלוואה טוב, משכון כזה על גוף הלוואה, זה רוצה להגיד כמו, זה הפשט של התוספות. הקניין הזה שיש לו, למלווה שיש בקניין שלא בשעת הלוותו, ליישב את הקושייה של התוספות הזקן. הזקן שק, זה הבן, מה זה? זה כלום. זה לא שלום, צריך להיות שיהיה לו קניין בתוך המשכון, ואין לו קניין בתוך המשכון. התוספות לומד שכיוון שיש לו קצת שיבוד בזה, אז זה כאילו החוב נקנה בגלל שיש כאן משהו ממשי. כיוון שיש לו קניין קצת בתוך המשכון עצמו, זה מספיק. הוא שואל, משהו עכשיו בגוף המשכון מקנה. לא. אז זה... לא בגוף המשכון. שלא בחוב שהמשכון מחייב, אלא כאילו, כמו שהרי הזקן לומד, הרי הזקן לומד ככה, שכשאני לקחתי משכון שלא בשעת הלוואה, אז יש לי כבר את המשכון זה שייך לי, רק אני חייב להחזיר אם הוא ישלם לי. כאילו, אני מוכר לו את זה בחזרה ל... ללווה את המשכון שלו אם הוא יפרע לי את החוב. כאילו קניתי את זה ממנו, ועכשיו אני חייב לבוא למכור לו את זה בחזרה אם הוא ישלם לי את החוב. כי זה נקרא כבר שלי, ככה הוא לומד. זה נקרא שלי, רק זה זכות ללווה, אם הוא יפרע את החוב, לקבל את זה בחזרה. כאילו יקנה את זה בחזרה. זה גדר כזה שכאילו קנה בחזרה. כאילו קנה בחזרה, הרי כאן לא נעשה על ידי צורה של קניינים אלא פריעת החוב. ככה הוא לומד. הוא לומד שמשכון זה נקרא, זה מה שרבי יצחק למד. רבי יצחק למד שאם לקחתי משכון שלא בשעת הלוואה זה כאילו גביתי. כאילו המשכון כמו שלי. זה מסר לא לגמרי שלי,
אני חייב להחזיר אותו, הוא יחזיר לי את הכסף, אבל זה שלי, ומה היא נפקי מיני? זה כבר נקרא שלי, ולכן, לכן כדאי שתסתכל כאן את התוספות פה, מניין לבחור שקודם משקול, תסתכל, ויש בקונטרס בשער דוחתה להתחייב באונסים. שואל לא, כי זה כבר נקרא שלא, ראייה מזה, זאת אומרת, אומר, כיוון שאני חייב באונסים. מה, מישהו שומר משקול, מה הוא חייב? עם הבאונסים, כי זה כבר שלך, כאילו קנית את זה, כאילו גבית את החוב. רש"י לומד כאילו גבית את החוב, לכן הוא אומר רש"י שחייב באונסים. הוא לומד שמתחייב רק בגניבה ובעבידה, אבל אני לא חושב ככה, אני חושב שרש"י מתכוון ככה. שלא בשעת הלוואתו, הוא חייב באונסים. כי זה כבר שלא ממש, ולא כמו תוספות. שזה דברי הבל, הוא מביא, חבל שהוא לא יצטט, הפני שהוא אומר, הפני שהוא מסביר את זה.